מה הנושא? מה הייתה? איך מתגברים על זה? מה הדוגמה? אני אומר את זה בהקשר של מה שאמרה מקודם. לא, בהקשר שלך, תשאל מתוכך, לא אכפת לי מהישר. אותך זה אתה באמת רוצה להבין את זה? מה אתה רוצה להבין? איך אני מתגבר על זה? היא לא דיברה על שכחה, היא דיברה לא על שכחה, היא אומרת שהיא שוכחת. אני אבל היא שוכחת, אני לא יודעת. כאילו קראתי את הספר ואני לא יודעת. אני לא אטמיע, זה לא שכחה. איך מתגברים? תן דוגמה מעצמך. זאת אומרת, אם עכשיו סתם הרגשתי שהכל אחד, הכותרו, נגיד שמאה פעם אמרו לך שאש זה שורף. אוקיי. יכול להיות שתשכח. אם אתה תיגע פעם אחת באש, אתה לא תיגע יותר באש. זה מוחשי לך, זהו, אי אפשר לשכוח אותי. פעם אחת נכבדת, זהו. נגעת, נסעת. אז איך גורמים לרחות את המוחשי בלי לנגוע באש? המילה מוחשי היא לנגוע. אי אפשר, אי אפשר בלי לדעת. לא, בסדר, זה כמו שאתה אומר, אתה נמצא בכל העולם כולו, בכל המקומות כולם, ואתה רק על פי כן אתה במקום אחד. אני חושב שאפשר לרחות. בוא תשאל מעצמך, מה אתה רוצה? אם דמיון, אפשר? למה? כי זה נשאר בדמיון. מה זה למה? לא אפשר, אבל זה דמיון. לא, השאלה שלי כאילו, זאת אומרת, אם היה דמיון, אני יכול להגיע למוחשי. כן. זה השאלה שלי. כן. כל מוחשי מתחיל בדמיון. כל מוחשי מתחיל בדמיון. לא, ההגעה אליו, אבל לא עצמו. כן, לא, מתחיל. מתחיל בדמיון. אוקיי. יש פסוק שאומר, והיה ידיו אמונה. לא שמש. נכון, יפה. במה רבי נחמן הסביר? מה זה בידע אמונה בו השמש? השמש. מה שאתה רוצה, לא נכון, בו השמש. אני מדבר גם ליד, כשאנחנו נביא את המילים. והיא ידיו אמונה עד בו השמש. אמונה משה רבינו, נכון? נכון. מה מסופר שם? שקשורים את הידיים, ארון וחור, בידיו, נכון. זה אחד, נכון. ואז שקשורים את הידיים, אז בני ישראל נצחו, וקשורים את הידיים, בני ישראל הפסידו. נכון, ומה כתוב? ויהי ידיו אמונה עד בוא השמש. מה זה אומר? מה הפירוש הפשוט של הפסוק? עד שהוא כבר לא צריך את האמונה, עד שהוא מגיע לשמש. לא, כבר. נכון, נכון, נכון. אז רבי נחמן אומר, מה רבי נחמן מסביר? רבי נחמן מסביר, ויהי ידיו אמונה עד בוא השמש. שמש זה שכל. רבי נחמן אומר, עד שתבין את זה בשכל, תאמין בזה. והשכל והאמונה עוזרת לך לעשות דילוג בין השיגעון להבנה. אתה לא מדבר על אמונה תורה, אתה מדבר על אמונה תורה. סתם, בגלל שאמרת שאני לא מדבר, לכן אמרתי שאני מדבר. אם היית אומר שאני מדבר על אמונת תורה, הייתי אומר לך, לא, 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 לא תורה. לא משנה, קטע שללת, אמרתי על ההיפוך. מאוד פשוט, ויהי ידיו אמונה עד בוא השמש. רבי נחמן אומר, עד שתבין, תאמין. אבל אתה לא חייב להאמין, אבל כל תהליך מתחיל באמונה. כל תהליך מתחיל באמונה. איך הוא הגיע לכך שהשמש זה שכל? אני אתן לכם דוגמה ממני. בוא אתן דוגמה ממני. אני נגיד, ניסיתי להבין, אני נגיד לדוגמה, ניסיתי להבין מה אני לא מבין, אוקיי? ואז קראתי ברבי נחמן שהוא אומר שיש חמישה דברים שאלוהים חושב אחרת ממני. חמישה דברים. ואז אמרתי, אני מניח שאלוהים אין לו שאלות. ואם אני אחשוב כמו אלוהים, גם לי לא יש שאלות. ואז ניסיתי בכוח להכריח לעצמי לחשוב ככה. ולא הצלחתי, אבל לפחות התכווננתי למשהו, ניסיתי לפקס את עצמי למשהו. רוצים שנקרא לכם את החמישה דברים? כן. נקרא לכם את החמישה דברים. ומה זה נתן לך שיכרע? שהאמנתי בזה, שהאמנתי בזה, ואחרי שהאמנתי בזה, הבנתי את זה. אוקיי. איך עם כל החוכמה שלו הוא... הוא לא. למה? לא חכם? לא. סתם, מה רציתי לשאול? נחמה. כן. זה כל החוכמה, אתה לא שמאמין באלוהים, ואתה אומר שיש לו תוריות, נכון? לא, שאמרתי הוא לא, לא התכוונתי הוא לא היה חכם, התכוונתי תגיד הוא לא על השני. אמרת, אם הוא היה חכם, אז איך הוא משהו אחר? תשובה, הוא לא משהו אחר, אתה רק חושב שהוא משהו אחר. זה שהוא חכם זה אמת. האחר זה לא. הוא לא מבין אלוהים? לא. איך אתה יודע? כתוב בספר, יש פה הוכחה שאין אלוהים, יש הוכחה והיא כתוב בספר. אז זה יותר מעניין מהחמישה. אותך? כן. יפה, אז תקרא אחר כך. איזה? בתורה סמך דלת יש הוכחה שאין אלוהים. מה זה תורה סמך דלת?
ליקוטי מוהר"ן, בחלק א', בתורה ס"ד, יש הוכחה שאין אלוהים שהוא לא ברא את העולם. יש הוכחה. היה מאוד כזה, תזכר. בתורה ס"ד של החלל הפנוי. לא, זה אני זוכר, אבל איפה... טוב, תקשיבו, בתורה נ"ג עכשיו כתוב ככה, שיש חמישה דברים... יש חמישה דברים שהשכל של אלוהים שונה מהשכל של הבן אדם. בחלק א' בתורה נ"ג כתוב ככה, אלו חמישה דברים שנבדל מדעו ממדענו. שהתפיסה האלוהית שונה מהתפיסה האנושית. הראשון, מה הדבר הראשון? יש חמישה הבדלים בינך לבין אלוהים. מצד הבדלים יש חמישה. מה הזמן? הזמן, הדבר, עתיד, תפיסה של הזמן. לא. מה אתה חושב שאצל אלוהים אין עבר, אין עבר ועתיד? מה אתה חושב שהוא לא אמצע לו לפני אחרי? יש אצלו גם. Okay. איך אני יודע שיש? כי הוא עושה הכל, אז אם הוא עושה, אז יש אצלו הבדל. מה זאת אומרת? גם אין אצלו הבדל. יש, יש הבדל. סתם, בוא נקרא, תראו מה אתה חושב. הראשון, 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 שבמדעו האחד, יודע ידיעות רבות ואין ריבוי במדעו. מה זה אומר? הדבר הראשון, כתוב לך. צריך לקחת סמים בשביל להבין את זה. צריך פטישים. פטישים. איך מבינים? מבינים מילה מילה. מה זה מדעו? מה זה מדעו האחד? מה זה יודע? מה זה ידיעות רבות? מה זה ריבוי? מילה מילה עד ש... קודם כל מבינים. בואו נדקה את זה ככה. הראשון, מה הדבר הראשון? שבמדעו האחד, יודע ידיעות רבות ואין ריבוי במדעו. מה זה מדעו? זה אחדות, מדובר פה על העניין של ה... פה, כל מה שכתוב פה, חמישה דברים, זה דבר והיפוכו. מה זה במדעו? במדעו האחד, הכוונה, הוא יודע הרבה דברים בלי שהוא יודע הרבה דברים. שברגע שהוא מביא את התפיסה של האחדות, אז הרבה דברים שהוא יצר, זה בעצם דבר אחד, זה חלק מהאחד שהוא בעד. בוא תנסה להבין עוד פעם. מה שאתה אומר זה הכל נכון, אבל זה חלקים של נכון. Okay. זה לא הסך הכל. עוד פעם, במדעו האחד, מה זה אומר במדעו האחד? בידיעה אחת, נגיד, אני יודע שיש פה שולחן, כמה דברים, אני יודע אחד. אולי הוא רואה את כל הפוטנציאל בידיעה אחת. לא, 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 לא. שאין הבדל נגיד בשולחן הכיסא. בוא לי להסביר את זה בבקשה. מדעו האחד, קודם כל מה זה נקרא מדעו האחד? מדעו האחד הכוונה בידיעה אחת. אתה יכול לדעת דבר אחד בידיעה אחת. אני יודע שיש פה שולחן. כמה דברים אני יודע? אחד. אוקיי. עכשיו, במדעו האחד, יודע ידיעות רבות. הוא בבת אחת יכול לדעת כמה דברים שונים. אז כמה דברים הוא יודע? הרבה. הרבה. בידיעה אחת. זאת אומרת, אתה בידיעה אחת יכול לדעת דבר אחד. עוד שזה לא מדויק. כי לדעת מה לשולחן זה בעצם לדעת הרבה דברים. אפשר להסביר את זה? אני יכול לתפוס כזה דבר? אתה בסוף אמור לתפוס את זה. לא, עכשיו, שאני עוד לא מסוגל. אז הנה, אנחנו מסבירים עכשיו, הנה, עכשיו שאנחנו עושים עכשיו, מסבירים. מה שלא לשמוע, עובר לשמוע? אני הסברתי קודם, דיברנו על נושא של אמונה. הסברתי שאני הבנתי שהבעיה שלי זה שאני לא מבין את החמישה דברים האלה. רבי נחמן אמר, תקשיב, אם יהיה לך את החמישה דברים האלה, תסתדר. אז אמרתי, בוא נבין אותם, בוא ננסה איכשהו להכריח את עצמי משהו, עד שבסוף הגעתי לזה, אבל כאילו היה לי כיוון. אתה מבין גם את חמישתם? מה? את חמישתם? גם את השישי. למה האמנת לו? אז מה חמישה? למה האמנת לו שמשהו מוזלו? קודם כל לא האמנתי, לא בדקתי. מצד שני לא היה אף אחד אחר. כל האחרים, אני הבנתי שהם כל כך גרועים שהם אפילו לא הבינו את השאלה. הוא היחיד, שאני הרגשתי שהוא... תראה, הוא היחיד, רבי נחמן היה היחיד, שהרגשתי, אולי טעיתי, אז לא ידעתי לך, אז הוא היחיד שהרגשתי שאת השאלה שלי הוא הבין. איך הגעת אליו? ברגע. רגע, זה סיפור אחר, אני אראה את המסביר הבא. כל הספרים, לא רק שבא להם על לתת לי תשובה, אפילו את השאלה הם לא הבינו. הם שאלו את השאלה ובלבלו שם את המוח, אמרתי, אפילו לא הבינו את השאלה בכלל. הוא, הייתי משוכנע שהוא הבין את השאלה, רק לא יודעת אם הוא הבין את התשובה או לא. אז אמרתי, בוא נבדוק, אם אני בטוח שהוא הבין את השאלה, בוא נראה אם הוא הבין גם את התשובה. איך הבנת שהוא הבין את השאלה? גם לא היה לי ברירה, מה הברירה? יש ברירה? מה הברירה? הוא היחיד שידעתי שיודע משהו על השאלה. היחיד שחשבת שהוא יודע את ה... מתוך כל מה שקראתי, הוא היחיד שהרגשתי שהוא מבין מה אני לא מבין. אז עכשיו אני הולך לנקודה הזאת של הרגשת שהוא היחיד שמבין.
זה הייתה הרגשה שלך. אתה לא היית בטוח שהוא יודע. נכון, אז חיפשתי, אבל בדקתי. עכשיו אני נניח... ותשים לב דרך כלל שאנחנו עוברים נושא, אבל זה בסדר. אבל תשים לב שאנחנו עוברים נושא, כי אנחנו לא מסבירים את החמישה דברים. רוצים להמשיך את זה. אני חושב שזה נושא מרכזי, למרות שזה, מה שאתה אומר זה, טוב, אני מאחר הולך איתך. למה אתה הולך איתי? כי אם אני מדבר על מה שאני חושב, אז אני כבר יש לי, זה מה שאתה אומר אותם לי. זה לא כל כך נכון, כי אם אתה יודע מה שאתה חושב, תקבל אינפורמציה חדשה מה שאתה חושב. אוקיי, אז אני אלך על מה שאני חושב, נניח עכשיו אני... רגע, איך אני רוצה? מה, כל כך מהר אתה הופך את הדעות שלך? אז תהפוך עוד פעם, את זה עכשיו. בגלל. טוב, אז עוד פעם, מדעו אחד... לא, אוקיי. מדעו אחד יודע ידיעות רבות, הוא יודע הרבה דברים, ואין ריבוי במדעו. עוד פעם, רבי נחמן יכל להגיד שאלוהים לא יודע הרבה דברים, הוא יודע רק דבר אחד, אבל הוא לא אמר את זה. הוא אומר את הדבר בהיפוכו. הוא בידיעה אחת יודע הרבה דברים בלי שהוא יודע הרבה דברים, כאילו הוא יודע דבר אחד. זאת אומרת, אני יודע שפה יש כיסא, אני יודע שפה יש שולחן, נגיד, אז כמה דברים, אני יודע, שניים, שונים. ופה זמנית אני יודע אותו דבר. אני יודע שני דברים שונים, ואני בעצם, ותוך כדי שאני יודע שני דברים שונים, אני יודע דבר אחד. עכשיו, איך זה יכול להיות? אם הם שונים, איך הם אחד? אז זה לא אחד, אז תחליט. איך אלוהים תופס את זה? שהוא יודע דברים שונים, או שהוא יודע דבר אחד? עכשיו, אלוהים זה עוד יותר גרוע, כי הוא יודע את כל הדברים, ובעצם הוא יודע תמיד רק דבר אחד. כאשר רבי נחמן דיבר על השכל הנקנה, הוא אמר, מה זה השכל הנקנה? שאתה בידיעה אחת יודע את כל הידיעות. השכל הנקנה? כן, דיברנו על זה פעם, אחת ההרצאה. זה אחד מהדברים שהוא כתב, רגע, תמשיך את כל החמישה. מה את לחוצה, חכי. זה לא בשפה של ארוך נפים, אז איך שאתה לא מגיע להערה? השכל הנקנה זה מה שדיברנו איתו, אתה לא זוכר? לדעת, קבעת אחת הרבה דברים, זה סוג של להגיע להערה? נכון, אבל מה שהם פספסו בסיפור, תראה, מה כתוב? שכל הנקנה נקרא, עכשיו כל פעם שהייתי קורא משפט ברבי נחמן, גם הייתי עושה הצלבה עם כל שאר המקומות שהוא השתמש במילה. נגיד המילה מדעו, מה פירוש המילה מדעו? מדעו זה לאו דווקא לדעת, מדעו זה גם להיות. מדעו פירושו להיות, אילו ידעתי ואיטיב. כשרבי נחמן אומר מדעו האחד יודע ידיעות רבות, הכוונה היא ישותו היא דברים שונים ובעצם הוא אחד. כשרבי נחמן אמר במדעו, הוא בעצם מתכוון להגיד בהווייתו. בהווייתו. ישותו היא שבהוויה אחת הוא ישויות שונות, ואף על פי כן הוא ישות אחת. שזה לא יכול להיות. כמה או אחד? תחליט כמה אלוהים יש, אחד או כמה? תשובה, יש אין סוף אלוהים והם אחד. אין סוף אלוהים שונים והם רק אחד. שזה לא הגיוני, אבל זה מה שכתוב. עכשיו, על השכל הנקנה, רבי נחמן אמר, מה זה נקרא שכל הנקנה? מה שאדם יודע הרבה דברים בידיעה אחת. כי קודם אתה צריך לדעת הרבה הקדמות, ואחר כך שאתה משיג את הדבר, אתה יודע את הדבר בידיעה אחת. לדעת את כל הדברים בידיעה אחת, זה נקרא השכל הנקנה. זה גם לא הגיוני. אה? גם לא הגיוני. לא, זה עוד הגיוני, כי אתה לפחות... לדעת כל הדברים בידיעה אחת זה הגיוני? זה עוד לפחות... זה לא הגיוני, אבל אתה אומר, טוב. איכשהו, אבל אני אומר שהוא יודע את הכל בידיעה אחת, אבל בו זמנית הוא גם יודע את זה בצורה נפרדת. תקשיב, נסביר עוד פעם. זה לא קשור באיזושהי צורה להשכחה מה שהוא דיבר? הכל קשור להכל, אני אסביר עוד פעם. אני עכשיו יודע שיש פה שולחן. אני אפילו יודע להבדיל בין שולחן אליך. זה שולחן, זה אתה. פה יש שולחן, פה שולחן. אז אני יודע הרבה דברים, נכון? אבל כשאני אומר, אני יודע שיש פה שולחן, וכשאני מרנד שיש פה אתה, אני בעצם יודע את אותו דבר. תראה, אני אתן לך דוגמה. אני יודע שיש פה שולחן. עכשיו, אני יודע שיש פה שולחן. עכשיו, אני יודע שיש פה שולחן. כמה דברים ידעתי? שלוש דברים. לא, זה אותו דבר. אותו דבר. לא, אבל זה לא בזמנית. רק שולחן. לא, כשאני אומר אני יודע שיש פה שולחן, כשאני אומר אני יודע שיש פה שולחן. ואז אני אומר לך, אתה יודע, אני יודע שיש פה שולחן. כמה דברים אני יודע? עדיין אחד. אני לא יודע הרבה דברים. עכשיו, אם אני אומר אני יודע שיש פה שולחן, ואני יודע שאתה פה, כמה דברים אני יודע? שמיים. אבל שתבין שכשאני אומר אני יודע שיש שולחן, ואני אומר אני יודע שאתה פה, מבחינתי זה כאילו אמרת אני יודע שיש שולחן, אבל אני יודע שיש שולחן. אבל שלא יהיה לך ספק, אני יודע להבדיל בינך לבין שולחן. אבל בו זמנית זה כאילו אמרתי פעמיים אני יודע שיש שולחן.
זה מה שסברתי פעם, אני יודע ש... אתה לא אמרת את זה בזמן. פה תפוז אחד, פה שני תפוזים, ואין הבדל בין אחד לשתיים. אבל לא עשית את זה בזמן. תקשיב, כמה ידיים יש פה? תנסה להבין אותי, כמה ידיים יש פה? יפה. היד הזאת היא אחת. אתה מבין את זה? כן. תודה. יש להבין. אחד, נכון? כן. היד הזאת והיד הזאת הם אחד, אתה מבין את זה? ככה, ככה. ככה, יפה. עכשיו אני מסביר לך שהיד הזאת והיד הזאת הם אחד, כמו שהיד הזאת היא אחד. זה יותר מתוחכם, נכון? תראה. להגיד היד הזאת והזאת הם אחד, אתה שם מדמיין שבמהות הם אחד. אני אומר, לא, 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 לא במהות הם אחד. אתה רואה יד אחת? זה במהות אחד? לא, בצורה זה אחד. היד הזאת היא אחת עם היד הזאת. אחדות מוחלטת. זה לא במהות זה אחד, בצורה זה אחד. היד הזאת היא אחת עם היד הזאת. נכון? יפה. איך עכשיו שהיד הזאת היא אחת עם היד הזאת, כמו שהיד הזאת אחת עם היד הזאת. זאת אומרת, בצורה. לא במהות. אתה אומר, מה בצורה? אבל אם בצורה הם אחד, אז למה אני רואה שתיים? בדיוק. אז אני מסביר לך, בוא זמנית, הנה, אחד, שתיים, אבל באמת הם אחד בצורה. אתה רוצה את האמת האמיתית, זה שתיים. אתה רואה שתי הידיים האלה, הם אחד במהות. הם אחד, כמו שעד הזאת אחת עם עצמה. לא רק במהות. אתה גם יודע, נכון, לא רק המהות. אני גם אם אני אתאפץ עכשיו, אני אתפוק את הראש בקיר, אני לא מבין מה שאתה רוצה. אני אסביר לך למה אתה תבין. אבל אין לי את השכל הנקנה, איך אני יכול לתפוס את זה? כי אתה לפחות יודע לאיפה מכוונים. עכשיו הבנתי. כי כל פעם שאתה רואה משהו שלא נופל להגדרה, אז אתה יודע זה לא זה. אז תאמרת שיש דברים שאני צריך להתחיל עכשיו לא בצורה לוגית. אתה צריך לתת את האופציה לטירוף. כי אין טירוף גדול מזה תחת. דעת הכל בבת אחת זה טירוף. לא, זה קטן. אני מסביר לך בו זמנית לדעת להבדיל בין דבר להיפוכו. וגם ברגע שאתה יודע את הכל בבת אחת, אז אין שכחה. המושג שכחה לא קיים. זה מה שכתוב בשכל הנקנה, שאם אתה יודע, שאם אתה יודע, אז זה נשאר איתך גם כן. לא, כשאני קראת את הספר הזה, אז למדתי אותו בעל פי, עכשיו אני זוכר על זה. טוב, אני מסביר עוד פעם. אז אמרנו כזה דבר, אני יודע שיש, אני יודע שאין, ומבחינתי כשאמרת אני יודע שאין, ואמרתי שאני יודע שיש, אני יודע את אותו דבר. זה נקרא יש ריבוי, אני יודע שני דברים שונים, ובו זמנית אני יודע דבר אחד. אתה יודע שזה יכול להיות. תחליט, או שאתה יודע, או שאתה לא יודע. או שאתה לא יודע להבדיל בין מה שיש למה שאין, או שאתה יודע להבדיל בין מה שיש למה שאין. אתה יכול להסביר את זה בצורה לוגית? כן, או שאני יודע להבדיל בין מה שאין למה שיש. תראה, יש שולחן, אין שולחן. עכשיו אני אומר לך שמבחינתי יש שולחן ואין שולחן, ובו זמנית שאמרתי יש ושאמרתי אין שולחן התכוונתי לאותו דבר. זאת אומרת, זה משהו דפוק. עכשיו תראה, אתה יודע, אני יכול לראות את זה, שאולי אתה מסתכל על זה, לא דרך השכל, ואז אין לך הבדל. בשכל, בשכל. בשכל, בשכל. בשכל הנקנה. הרגיל, הרגיל, שלך. שלך רגיל. קוראים לזה שכל נקנה, כי עבורך זה שכל אחר. אצלי זה לא זוכר, זה השכל הרגיל. איזה נקנה? מי זה נקנה? זה שכל האינטואיטיבי, השכל הבסיסי היום יום, שאתה קם בבוקר. שהשכל שאני קם בבוקר יודע את כל הדברים בבת אחת, אתה אומר. ובו זמנית הוא גם יודע להבדיל במה שהוא יודע למה שהוא לא יודע. זה השכל שיש לי כרגע בלי הכנות? לא, כשיהיה לך אותו אז יהיה לך אותו, כרגע אין לך אותו. כרגע יש לך רק חלק ממנו. יכול להיות שיש לי אותו, אבל לא מודע אליו. כן, זאת הבשורה הטובה והרעה. בשורה טובה שכבר יש לך אותו, בשורה רעה זה שכבר יש לך אותו. כי אם הייתי אומר אין לך אותו, אולי נביא לך אותו. אתה אומר, גם יש לי אותו וגם אני לא מבין אותו, אז למה שאני לא מבין אותו? אז מה שאתה עושה לי, מה שאתה עושה לי, הכרה איתו? יפה אמרת, הנה, יפה, הנה, אתה רואה? בסוף אתה מבין. אני נותן לך בתוכך לתפוס את זה. איך קולים אותו אל היד? נעים מאוד. איך קולים אותו? כתוב פה על ידי הרבה דברים. טוב, בוא נמשיך עוד אחד. השני? השני? רגע, אתה מוכן לחזור עוד פעם על הראשון? כן, הראשון. על הדבר והיפוכו. ולדעת הרבה דברים בבת אחת? לא, אני מסביר עוד פעם. אני גם יודע להבדיל בין יש לאין. ומבחינתי, אני לא באמת, מבחינתי שאמרתי יש, אמרתי אין, אמרתי את אותו דבר. ואני עדיין ממשיך להגיד יש ואין. זה לא שאני מפסיק להגיד יש ואין. אני עדיין אומר יש, אין, יש לי, אין לי, ובו זמנית. שאמרתי יש לי מלי, התכוונתי לאותו דבר. אוקיי. עכשיו זה לא הגיוני. מתחיל להיות הגיוני. יפה, לאט לאט. בסדר. טוב, מתחיל לשמוע את זה, אני לא, זה לא דבר... עוד פעם, לא, תראה, אני פעם ראשונה שהתחלתי לחשוב ככה, נלחצתי. כי
כאילו, הרגשתי שאני מאבד את כל ה... כאילו... כאילו, אם אני אתחיל לחשוב בצורה כזאת, איך תדע, זה יעבוד. כאילו, אין אחר כך... כאילו, לא, אם אתה... אם אתה פעם אחת תנסה לחשוב ככה, יכול להיות שלך עליך. תשמע, אם אתה משתגע, לפחות אתה מקבל תעודה, יש לך את השכל הזה. לא, פה גם אין תעודה. אני סתם שוב, אני לא יכול להגיד שאני רואה את זה. אם תשתגע ויביאו לך תעודה, יכול להיות שגם זה גם הכתוב. אני רגע רוצה לחדד עוד טיפה, שמדעו האחד, הכוונה בהוויה, הוא גם הרבה הוויות שונות, והוא בו זמנית הוויה אחת. עכשיו, השני, מה הדבר השני? יודע דברים, קודם עם עצם, אפילו כשאין להם הוויה כלל. אלוהים יודע הכל, לפני שזה היה, אבל קודם עם עצם, הוא יודע את הדברים קודם עם עצם, לפני שזה היה מצוי, הוא כבר ידע את זה, אפילו כשאין להם הוויה. עוד לפני הפוטנציאל כאילו? בדיוק. כאילו, אתה אומר, מלא הוא יודע את הדברים, אתה אומר, נגיד דוגמה, נגיד אמרך, הוא יכול לדעת מי יבוא היום, נגיד, אז הוא ידע איפה הוא יושב. אומרים, הוא ידע איפה הוא יושב עוד לפני שהיה לו הוויה, לא לפני שהיה לו ממשות, עוד לפני שאפילו את ההוויה היה הוא כבר ידע את זה. אז אתה אומר, רגע, אבל אם לא היה לו הוויה, אז איך הוא ידע את זה? אתה יכול להגיד, תראה. כי הוא יוצר מציאות. לא, אבל הוא יודע מה יהיה במציאות עוד לפני שהוא יצר את הפרופציה אפילו. לפני שהוא ידע שהוא יודע בכלל. כן. לפני שהוא חשב ליצור, הוא כבר ידע מה הוא ייצור. אמרת שיש פוטנציאל אחר שלא... אתה אומר, אבל איך יכול להיות? אבל איך יכול להיות? אתה יכול להגיד, הוא תכנן מה הוא יעשה, והוא ידע מה הוא הולך לעשות לפני... תראה, נגיד, אני מתכנן, נגיד לדוגמה, נשים את הפלאפון פה, אז אני יכול לדעת איך זה יהיה פה. הנה, מתכנן, אני יודע, אני שם את זה פה. עכשיו, אני ידעתי איך זה יהיה פה, עוד לפני ששמתי את זה פה, כי הייתה הוויה. כאילו, אני מתכנן, אני אשים את זה פה. יש הוויה, לפלאפון פה יש כבר הוויה, אני יודע את זה, איך זה יהיה עוד לפני שזה היה פה, לפני מצאו. אבל הוא יודע איך זה יהיה עוד לפני שיש את ההוויה של זה בכלל. זאת אומרת, אפילו את הפוטנציאל של זה אין, והוא כבר יודע איך זה יהיה אחרי שזה יהיה מצוי. הדרך היחידה שלי להבין את זה, זה רק על ידי כך שהידיעה שאנחנו מדברים עליה, היא ידיעה מחוץ להגדרות שלנו, היא ידיעה אחרת. נכון, נכון, סוג ידיעה, נכון, זה מה שאומר. זה לא משנה לי הרבה, כי בעצם זה למה זה לא משנה. אבל זה מעניין, לא? מעניין, ברור. אז זה לא מעניין. לא, אל תגיד, איך אתה עזר לו שזה? זה לא משנה, כי אני לא מבין את הידיעה, זה לא שובר פה... לא מעניין אותך לחוות את המציאות ככה, פעם אחת? זה מאוד מעניין. אז לומדים את זה. לא, ממש חבר על דבר השני זה בפני הדבר הראשון בעצם. לא, הבנתי, אתה מתכוון כאילו, אני... אני מדבר על משהו שכאילו אני לא מבין אותו, אז למה... לא, אני מסביר, כי רבי נחמן אמר שאם אתה תשתמש בשכל שלך עד הסוף, זה מה שיקרה לך בסוף. כאילו אם אתה תפעיל את השכל שלך עד הסוף להבין למה אתה חי או משהו... זה בסוף תוך כמה, לפי זמן, לפי מה זה עובד? כשתיתן את 100% שלך, לדוגמה. למה אתה חי? אם את הנשמה שלך תמסור כדי להבין, תגיד אני את כל המוח שלך תנסה להבין למה אני חי, למה אני חי, בסוף שם יקרה לך משהו שהראש שלך יתחיל לחשוב בצורה אחרת, חמש זוויות חדשות, ואז מזה אתה ואז מזה תקבל תפיסה חדשה כבר. אז זה הדבר שיהיה לך בסוף. אחרי שאתה תתאמץ את כל כולך בשביל להבין למה אתה חי, למה פה, למה שם, למה זה, בסוף אתה תקבל את הזווית הזאת. אני מרגיש שיש לי חלק מזה, לא אומר, נכון. חלק מזה כבר נכון. בשביל שאני מאוד משתמע עצמי. כן, אז זה סוגר את הכיוון. עכשיו, אז מה אמרנו? יודע את הדברים קודם עם עצם, שזה הגיוני, אתה אומר, טוב, הוא יודע לפני, כי הוא מתכנן, הוא יכול לתכנן, אני אשים פה בית, הוא יודע, הוא אומר לך, לא, לפני שיש לו הוויה. לפני הפוטנציאל. זה מסביר איך שזה, מה זה, זה ג'בור. לפני הפוטנציאל. ואיתם אמר, ממש יפה. דז'בור זה בדיוק הפוך. זה הסביר לי את כל ה... כאילו גם כן סוג של מציאות ודמיון, אתה מרגיש שזה היה וזה עוד לא הכל מנקר. בזכות זה דז'בור יותר קל אפשר להבין את זה. נכון, כי זה דימויים. עכשיו, אז עוד פעם. יש... דבר קודם עם מצאו. אני נגיד אומר, אני רוצה להביא כיסא מבחוץ לפה, אז אני יודע איך הכיסא יהיה פה אחרי שאני אביא אותו. אבל רבי נחמן אומר, הוא יודע איך זה יהיה אחרי
לפני שיש לזה הוויה. זאת אומרת, אפילו הוויה אין לזה. אפילו את הבסיסי עוד אין לזה, הוא כבר יודע את זה. זה שאין לזה הוויה, אני מבין. אין לזה הוויה פירושו שעוד אין לזה פוטנציאל. אפילו פוטנציאל שיהיה עוד אין, והוא כבר יודע שיהיה אחר כך. זה דבר לא קיים כרגע. לא, זה נקרא שאין לו ממשות, לא שאין לו הוויה. זאת אומרת, שלך יש את זה? בעצם, לפי מה שאתה אומר? כן. רגע, אבל אם זה ממשי, כן. עכשיו, גם כן וגם לא. זה בסוף צריך גם אתה לא. תסביר לי. רגע, תכף נסביר. אתה מדבר על הוויה, זה משהו שניסה כבר, לא? לא. לא, הוויה לא פירושו ממשות, לא ישות, הוויה. הוויה פירושו פוטנציאל. הוויה זה פוטנציאל. ההוויה של הדבר, לא הלבוש. זאת אומרת, לפני ההוויה הזאת. אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך, בוא נגיד הוויה, לבוש, נגיד, אתה יודע, נגיד דוגמה, נגיד עכשיו אתה רואה אותה, נגיד, תדמיין אותה נגיד עם חולצה אדומה, אתה יכול לדמיין, יש ישות, אתה מלביש עליה את החולצה האדומה, אתה יכול לדמיין בדיוק איך תהיה עם חולצה אדומה, כאילו אתה אדום, מלביש אדום. עכשיו תחשוב שהיא לא פה, ואתה יודע איך היא תהיה עם חולצה אדומה. בדרך אדומה. אתה יכול לדעת איך היא תהיה עם חולצה אדומה? אתה יכול לדמיין. לא, אתה לא יודע, אני אחדד. אתה יכול לדעת איך היא תהיה עם חולצה אדומה? אתה יכול לדמיין. עכשיו, אתה יכול לדמיין איך האישה שפה תהיה עם חולצה אדומה? איך מה? האישה שעומדת לידי, אתה יכול לדמיין איך היא תהיה עם חולצה אדומה? כן, מה, אתה לא יכול? כן, איך היא תראה עם חולצה אדומה? על איזה איש אדום? זאת שפה, מה, אתה לא רואה? לא רואה את האישה. אתה אומר, אבל אין הוויה. אין אפילו הוויה. איך אני יודע איך זה יהיה אחרי? עוד אין הוויה. יפה. אז הוא יודע איך זה יהיה אחרי, עוד לפני שיש הוויה. עכשיו, אבל יש פה תחכום עוד יותר גדול. כי זה לא שהוא לא יודע. הוא יודע איך זה יהיה ממשי. כאילו הוא בעין רואה את הממשי, ובכלל עוד אין את ההוויה והוא כבר רואה את זה. ממש חלום. זה דבר והיפוכו. ממש כמו חלום. לא, בחלום יש לך הוויה. כתוב, אני רק מדמיין את זה. תחשוב שאתה חולם את החלום בלי לחלום אותו. כי בחלום, אתה נגיד חולם חלום, נגיד שאתה חולם חלום, אז אתה מדמיין מציאות, היא קיימת לך בדמיון. אבל הוא חי את הדמיון בלי שהוא חלם אותו בכלל. זה סוג של חלום, אבל... נכון, אבל בהקצנה הוא חולם את החלום בלי שהוא, בתוך כדי שהוא ער. זאת אומרת, תחשוב, אני אתן לך דוגמה, נגיד תחשוב... זה דמיון של משהו, זה חלום של, לא של שינה, כמו שאומרים חלום, שהאדם יש לו חלומות. אז הוא מדמיין איזה, ויש לו פנטזיה על משהו שאין אותו במציאות. פנטזיה על משהו, ואז בזכות זה שהוא ממש מדמיין, מתי שהוא נהיית לזה הוויה, ואז הוא עושה הכל כדי להשיג אותה. נכון, נכון, נכון. אבל אצל הבן אדם, יש לו את זה בדמיון, ואז הוא הופך את זה למציאות. אצל אלוהים הוא עושה את המציאות, למרות שזה אפילו לא נמצא בדמיון. תראה, זה לא דברים הגיוניים. זה לא נקלט. בסדר, אתה מה שאתה צריך לעשות זה לנסות להבין מה הגיוני ולהפוך את זה, ואז להסתדר לך. מה? ההפך מהעניין? בדיוק. עכשיו עוד אחד, השלישי, שמדעו מקיף דברים שאין להם תכלית. הוא יכול להקיף דברים שאין להם תכלית, אין להם גבול. הוא יכול לדוגמה להקיף, לדעת מה כמות כל המספרים. איך אפשר לדעת מה כמות כל המספרים? הרי יש אין סוף מספרים. איך אפשר לדעת מה כמות? אני יכול לדעת כמה מספרים יש. השאלה מה זה כמה? השאלה מה זה לדעת. נכון, יאללה. אבל תסתכלו פעם להיפוכו. מקיף דברים, הוא מקיף את הדברים שאין להם תכלית, אין להם גבול, אין להם קצה והוא מקיף אותם. שזה עוד פעם דבר מפוכו, הוא גם מקיף אותם, הוא גם יודע אותם, וגם למרות שאי אפשר לדעת אותם. זאת אומרת, איך אפשר לדעת דבר שאין לו תכלית? אם אין לו גבול, איך אפשר לדעת אותו? כל הזמן יש ואין. לא, כשאין הבדל בין יש לאין, אז אפשר הכל. כשאין הבדל בין יש לאין? אז אין שאלה איך זה אפשר. כשיש הבדל, אתה אומר, רגע, או שיש גבול, או שאין גבול. או שיש פוטנציאל, או שאין פוטנציאל. או שזה שניים, או שזה אחד. או שזה ריבוי, או שזה אחדות. רק כשאין הבדל בין יש לאין, אז זה לא משנה. ריבוי, אחדות, לפני הכל. הכל אפשרי. נכון. אני מסתכל על השכל שלי, כשאתה מכיר את הדברים האלה, מה הוא מנסה לעשות? הוא מנסה לתפוס משהו. בהיגיון. הוא מנסה להבין משהו, אני אומר, זה... רגע, אולי הוא מדבר על כלום. אולי הוא מדבר על איזה... לא, אבל זה תמיד מדבר על שני... לא, אני אומר, אני אומר, מה מתמודד סיבה? אוקיי, אוקיי, אוקיי.
כל שנייה זה אומר לי משהו אחר, ובשום מקום אתה נכנע, אתה אומר, תשמע, אני לא... לא יודע מה זה, ואולי פעם יש לך נכנע... בוא נגיד, אני לא יודע מה זה, אולי אני לא יודע מה זה, אבל אתה מטובה, אני לא יודע מה זה. אולי אני לא יודע מה זה, זה מה שקוראים, זה כן... כן, אולי החוויה של אני לא יודע מה זה, היא עצמה הדבר. זה מה שאני חושב, זה מה שנראה לי. כן, שאתה לא יכול לדעת, כאילו שאתה באמת לא יודע, לא שאתה, הבנתי שאני לא יודע. אני לא יכול לתפוס את זה. אני לא יודע עם השכל הזה, אני לא יודע עם השכל הרגיל שלי. אני אומר, גם שאתה לא יודע... גם שאני נכנע מהשכל הרגיל שלי, אז אולי אני יכול לתפוס את כל מה שכתוב בצורה אחרת. נכון. אני אומר, גם הלא יודע הוא סוג של ידיעה. אוקיי, ורביעי? אל תגיד לי, נכון, אמרת לך שאני מבין. אני הולך הביתה, נאמר לי אשתי. יכול לחדל את השלישי קצת, אני... כן, שמדעו מקיף דברים שאין להם תכלית. לדוגמה, מה הסיבה הראשונה של כל הסיבות? אתה יכול להגיד, אי אפשר לדעת. כי כל סיבה, יש לפניה עוד סיבה, עוד סיבה, עוד סיבה. אבל הוא יכול לדעת מה הסיבה הראשונה שנמצאת במרחק אינסופי. שאני במרחק אינסופי, איך אני יכול לדעת מהי? כי הוא יודע רק את כל המסגרת. נכון, לדוגמה, נגיד לדוגמה, מה הסיבה הראשונה של כל האירועים? לכל סיבה יש סיבה, ואני יודע מה הסיבה הראשונה. אבל איך אפשר לדעת מה הסיבה הראשונה? וזה במרחק אינסופי נמצא. כמו נגיד, אני יכול להגיד לך מה יש אחרי ש... אחרי ש... מה יש במקום הכי רחוק בעולם? איך אפשר לדעת מה יש במקום הכי רחוק בעולם? אבל זה הכי... כי אם אתה יודע, אז מה יש אחריו? לא, אז אני יודע מה יש בסוף. אבל מה בסוף? אבל אין סוף. לא, אני יודע מה יש באין סוף. אבל איך אתה רואה? אבל זה אין סוף, איך אתה יכול לדעת? אז הוא יודע, כאילו. גם אני יודע. תגיד לנו מה היה צ'אחו. אתה, עצמך עומד שם מחכה. אתה לא סתם אמרת את זה, נכון? אמרתי את זה סתם. סתם אמרת את זה? גם. עכשיו אני רואה שאתה ממש רואה אותך. אם היית מטוב, אני רוצה לסבור עכשיו. מצד שני, אבל מצד שני, בתוך זה, תסתכלו, אם הוא יודע, אם הוא מקיף דברים שאין להם תכלית, אז לכאורה, אם אין להם תכלית, אז איך הוא מקיף אותם? מה שאני מנסה לומר, שהמילה מקיף, כשאני אומר מדעו, הבנתו, מקיף, ברגע שאמרתי את המילה מקיף, אמרתי שיש להם תכלית. זה לא רק אמרתי, הוא מבין דברים שאין להם תכלית. אמרתי, הוא מקיף דברים שאין להם תכלית. עכשיו, זה לא פה, כי מקיף פירושו יש תכלית, יש גבול. במילה מקיף, אמרתי שהוא כן יש לו הבדל בין דבר להיפוכו. כי כדי להקיף משהו, אתה צריך להבדיל בין זה לזה. למרות שאין הבדל. מה שאני מנסה לומר, לא. מה שאני מנסה לומר לגביך, נגיד, אני לא רק שאני לא יודע מה יש שם, אני גם לא יודע מה יש מאחורי הקיר. אני יכול להקיף את מה שיש פה, אבל מצד שני, אני גם יודע מה יש בקצה של העולם. אז אמרת, נו, מה אתה רוצה? בסדר, תגיד כן, תסיים הראש. יפה, זה מה שרציתי. הלאה, הרביעי, שאין שינוי בידיעתו, תקשיבו, אין שינוי בידיעתו, ואין שינוי כשיודע את הדבר בכוח, ואחר כך שבפועל. מה זאת אומרת? לדוגמה, נגיד, אני יודע איך הפלאפון הזה, שנייה, אני יודע איך המציאות תהיה, בוא תסתכלו, כרגע הפלאפון הזה נמצא פה, בפועל הוא פה. בכוח, ברמת הפוטנציאל הוא פה. עוד פעם, בפועל הוא פה. בוא נעשה בעיה נגיד. היד הזאת נמצאת עכשיו פה, בפועל. בפוטנציאל היא נמצאת פה. עכשיו אני יכול לדעת איך היד הזאת תהיה כשהיא תהיה פה. אני יודע איך היא... עכשיו היא בפועל פה, בכוח היא פה, כאילו בכוח היא בפועל, ואפשר לדעת איך הדבר יהיה בכוח, איך היא בפועל. עכשיו, מה שקורה אצל אלוהים, שאין שינוי בידיעתו, ואין שינוי כשדעת הדבר בכוח, ורק עכשיו בפועל. זאת אומרת, הוא יודע איך זה פה, בפועל, הוא יודע מה יקרה כשזה יהיה פה, כאילו כרגע זה בכוח, אבל כשזה קורה בפועל, אין אצלו הבדל בין כשהוא ידע את זה בכוח או בפועל. זאת אומרת, כאילו, נגיד, אני יודע איך תראה פה היד, נגיד, אתה יודע, נגיד, איך היא תהיה עם חולצה אדומה,
ואם היא תהיה עם חולצה אדומה, מבחינתך אתה מבדיל בין זה שקודם רק חשבת איך היא תהיה, ועכשיו היא ממש, אבל מצד שני, אין אצלך הבדל בין שידעת את זה בפועל, ידעת את זה בכוח. זאת אומרת, כרגע אתה יודע איך היא תהיה עם חולצה אדומה רק בכוח, בפוטנציאל. ואם היא תהיה עם חולצה אדומה, אז אתה יודע את זה בפועל. יפה. עכשיו, אז אני אומר לך, אתה יודע את זה בפועל או בכוח? זאת אומרת, כרגע אני יודע איך היא תהיה עם חולצה אדומה בכוח. אם היא תהיה פיזית, זאת אומרת, אני יודע איך היא תהיה עם חולצה אדומה בפועל. אני יודע בפועל איך זה. אבל אין אצלו הבדל, אין שינוי בידיעתו, ואין שינוי כשיודע הדבר בכוח ולא בפועל. זאת אומרת, אתה אומר, עכשיו אני יודע את זה בפועל, עכשיו אני יודע את זה בכוח, כאילו עכשיו אני יודע איך זה, עכשיו אני יכול לתכנן, עכשיו זה באמת ככה, אבל אין הבדל בין איך שדעתי את זה לפני ואיך שדעתי את זה, אבל מה זאת אומרת, אבל אתה יכול לתת הקודם... אתה יכול לנוע בזמן, איך שאתה רוצה. אז מצד אחד אתה יכול לנוע בזמן, מצד שני עדיין יש לך הבדל בין בכוח לבפועל. מהצד שיש הבדל בין בכוח לבפועל, אז אתה לא יכול, אז אתה לא, יש אצלך הבדל בין מה שיש לך בפועל למה שיש לך בפוטנציאל. נגיד, בפוטנציאל יש לי פה, יש פה פיל. בפועל אין פה פיל. אני מבדיל בין יש פיל בפועל ליש פיל בכוח, בפוטנציאל. יש למציאות כוח שיהיה פה פיל ויש פה פיל בפועל, יש הבדל, אני יכול להבדיל. אבל מצד שני, אין אצלי הבדל בין איך שהרגשתי את הפיל לפני שהוא היה פה לאיך שאני מרגיש את הפיל אחרי שהוא היה בפועל. וזה מחובר ליקומים המקבילים דרך אגב. כל הסיפורים האלה מחוברים למקבילים. עכשיו חמישי, דבר חמישי, שידיעתו אין מוציא הדבר מאפשרותו. זאת אומרת, אני יודע שיהיה משהו בוודאות, ועדיין זה רק אפשרי. עכשיו, המשפט האחרון החמישי הזה אפשר להסביר אותו בהרבה הסברים, וזה מה שאני מסביר אותו עכשיו. שידיעתו, אין מוציא הדבר מאפשרותו. כאילו, אני יודע שזה יהיה ככה, ועדיין רק אפשרי שזה יהיה ככה. שאת אומרת, אם אתה יודע, אז איך זה אפשרי? זה לא אפשרי, זה גם מחויב. כאילו, אני יודע שיש פה פיל, אבל זה עדיין אפשרי. זה רק אפשרי שיש פה. עכשיו, אם אנחנו מתמללים את זה לרמה הגבוהה יותר, אז כל מקום שאמרנו את המילה יודע, להחליף אותה למילה הוויה. נגיד, פה כתוב בעצם את התשובה לשאלות שבאות מהחלל הפנוי, בטקסט הזה. אם כל מקום שאני לוקח את המילה יודע, ואני מחליף את המילה הוויה, יש לי פה בעצם את השכל, שבאמצעותו אין, בעצם, באמצעותו יש בעצם את התשובה לשאלות שבאות מהחלל הפנוי. מה דוגמה? נגיד האחרון, החמישי, שידיעתו, אין מוציא את הדבר מאפשרותו. הווייתו משאירה את הדבר אפשרי. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, אין הבדל בין המחויב לאפשרי. למרות שזה אחרי הבריאה, זה כמו לפני הבריאה. או נגיד, מצד אחד יש בכוח ובפועל, הוויה של לפני הבריאה והוויה של אחרי הבריאה, ומצד שני אין הבדל בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה. או נגיד, מצד אחד יש תכלית, אין תכלית, יש סוף, אין סוף, זה לפני אחרי. הווייתו הכוונה ההוויה של המציאות. כשרבי נחמן אומר אלוהים יודע, הוא מתכוון לומר ההוויה של המציאות היא ש. כשרבי נחמן אומר אלוהים, אצל אלוהים ידיעתו את הדבר לא מוציאה את הדבר מאפשרותו, הכוונה שלו היא ההוויה של המציאות, לא, המימוש ידיעתו זה שהמציאות מממשת משהו, זה לא אומר שהוא לא אפשרי, הוא עדיין רק אפשרי. או נגיד, מדעו האחד יודע את ידיעות רבות ואין ריבוי במדעו. זאת אומרת, ההוויה של המציאות היא ידיעות רבות, היא המון ישויות, אבל מצד האמת אין ריבוי במדעו, זה בכלל אחד. זה גם הרבה וזה גם אחד בו זמנית. עכשיו, זה לא הגיוני, אבל אם אתה מבין את זה, אז בשכל הזה אין יותר שאלות של הרע, אין יותר שאלות. אני אומר עוד פעם שאת המילה ידיעתו להחליף למילה הוויה או ישות, אם אתה תופס את זה, אז אין לך יותר שום שאלה בשום נושא. גם מה שאמרתי עכשיו זה לא נכון, כי אחר כך אתה יכול לשאול מה שאתה רוצה. טוב, עכשיו בוא נחבר את זה להתחלה, עכשיו פה, עכשיו מה הרעיון? הרעיון הוא שאם אתה מתעמק בזה, ואתה אומר אני חייב להבין את הדבר הזה, ואתה מתעמק בו ומתעמק בו ומתעמק בו, אז אתה מקיפים, אתה מתחיל להכניס אותם, זה, זה שאתה בועט בחוכמה, יש כתר, יש בקבלה כתר חוכמה, כל הסיפור. Okay.
מה לכתר יש עם סוף. אז רבי נחמן אומר שהחוכמה נותנת בעיטה לכתר, ואז היא נוגעת באין סוף. כי הכתר מפריד בין האין סוף לחוכמה. החוכמה זה השכל, והשכל נותן בעיטות בכתר. מה זה הכתר? הכתר זה הגבול של השכל. אז בעצם... הגבול של השכל הוא הכתר. איך תכל את גבול? מה שאתה לא יכול להבין, זה הגבול. דוגמה, זה אתה לא מסוגל להבין בשכל. לא, אבל גבול שלי... כזו שטיפה שאתה מדבר איתי פעם עינה. אני מנסה להבין איך זה יכול להיות גבול. ומה שאני מסביר לכם, זה כתוב באיזה תורה? בתורה? איזה תורה זה כתוב? בנדון שם לך איתן לבית. אני אגיד לך, באיזה תורה זה כתוב? יש תורה שנקראת אמצעות הדעה על מעניך, ושם זה כתוב. זה לא יקרה. איפשהו זה כתוב. זה? טוב, אז אני מסביר עוד פעם. השכל שלך יש לו גבול. הוא לא יכול להבין דברים כאלה, זה לא יקרה, אי אפשר להבין כזה דבר. אבל זה לא בגלל זה גבול, איך יש גבול? אתה יכול להבין הכל? לא, אני לא מבין. אז הנה, אתה יש... הנה, אתה לא מבין, הנה, זה הגבול שאתה לא מבין. אני מסביר עוד פעם. פה יש דברים לא הגיוניים. אם אתה אומר, אני אבין את זה, אז אתה בעצם כופר בהיגיון. אתה מנסה להבין בצורה הגיונית דבר לא הגיוני. והדבר הזה הוא בעצם מכניס את המקיפים פנימה. אני אגיד לך משהו, אני מתחיל לגלות סתירות בהיגיון שלי. זה נשאר אור מקיף. אה? לא, בהיגיון שלי עצמה אני מתחיל לגלות סתירות. זה הקטע, מתחיל לזה. עכשיו אני אגיד לכם עוד משהו. גם מה שאנחנו מדברים עכשיו, אפשר לחוות את זה בשתי דרכים. אחד, להרגיש את זה כאיזו תיאוריה. וואלה, תיאוריה מעניינת, נכון. דבר, היפוכו, לפני, אחרי, אותו דבר, גם אותו דבר, זה תיאוריה מעניינת. אבל אם אתה באמת פעם אחת אומר, אני באמת רוצה לחשוב ככה, אז זה כבר תפיסה אחרת. זאת אומרת, לדוגמה, נגיד, אתה יושב בבית, נגיד, בדיכאון או משהו, ואת אומר, בוא ננסה להסתכל על הדיכאון שלי מנקודת המבט הזאת. זה כבר סיפור הזה. מעלים את הדיכאון. לא, לא יודע מעלים את הדיכאון, אני מכניס לך לדיכאון יותר גדול. לא, אני רוצה להסביר עוד פעם. יש בן אדם ששמע את מה שהסברנו פה, תיאוריה, תיאוריה מעניינת מאוד טוב אפשר. יש בן אדם שלא, שיש לו בעיה, הוא אומר, עכשיו בוא ננסה להסתכל על הבעיה שלי מהזווית הזאת. היישום. וזה כבר סחרחורת עושה לך. כי אתה כאילו, מה באמת ככה? מה באמת? כאילו, כי זה לא רק תיאוריה. דוגמה, אתה עכשיו נמצא בלחץ אטום עם איזה משהו, מבחינתך אתה אומר, בוא ננסה להתמודד עם הלחץ הזה מהזווית הזאת. זאת. ואז זה כבר הופך להיות אמיתי, כי עכשיו זה לא דיבורים. כאילו, אתה יודע, אתה בית, שאתה בלחץ, אתה פותר את הלחצים שלך בהמון טריקים. אחר כך אתה בא למפגש, וואלה... בוא ניקח דוגמה של... שנייה רגע. נדבר איתו, שנייה. בבית, שאתה בלחץ, יש לך איזה לחץ על משהו, אתה מנסה לפתור אותו בטריקים הרגילים, ההגיוניים. יהיה, לא יהיה, לא משנה, כן משנה, כל הטריקים הרגילים. ואז אתה מגיע למפגש, ואז מסבירים לך, אתה יודע, אפשר לחשוב שאין הבדל בין לפני לאחרי, ובו זמנית יש הבדל, כל מיני טירוף כזה. ואז זה נשאר שניים, יש את המפגש ויש את המציאות. רבי אומר שבבית, שאתה מגיע לאיזה פחד מסוים, אתה אומר, עכשיו בוא ננסה לראות איך אני... זה... את התיאוריה הזאת בוא עכשיו ננסה להשתמש בה. ואז זה הופך להיות ממשי. אז זה כבר לא רק דיבורים, זה... עליי זה מדובר, זה לא מדובר על איזה מישהו אחר, מדובר עליי פעם במצבי עכשיו. אתה אומר מה שאתה אומר בעצם, שאם אני מנסה ליישם את זה... כשאתה רועד מפחד במשהו, כן. תגיד, אני עכשיו אנסה להסתכל על המציאות שלי מהזווית הזאת. תנסה לראות איך הזווית הזאת, אתה אומר, אתה צריך להגיד לעצמך, אם הייתי חושב ככה, איך הייתי רואה את הבעיה שלי? אז קודם כל זה אומר, דבר ראשון, לנסות את הווידאו הזה לשמוע 100 פעם, בחלק א', בליקוטי מורן, בתורה נ"ג, לקרוא 100 פעם את הטקסט, להבין את זה, להבין, כי זאת התפיסה האולטימטיבית, אוקיי? ואז שיש לך בעיה, זאת אומרת, עכשיו בוא ננסה בזמן אמת להסתכל על הבעיה שלי מהזווית הזאת, לא רק בדיבורים. זאת אומרת שמה דבר. מה שאני מבין,
שנניח יש לי בעיה מסוימת, ואני מחליט לא לעזור אותה, אני מסתכל עליה בנקודת המבט הזאת, אז באיזשהו שלב זה עובר מרמת הידיעה לרמת הבעיה, הדבר הזה, ואז זה לא עניין שכלי, אלא זה המנגנון, הוא מנגנון אנחנו לגמרי. אתה עונס את עצמך להבין. וברגע שזה כאילו הפנמתי את זה... מה זה כבר שלך? ואז זה כבר נעלם. זה כל ניסה לא פנימה. אם פעם אחת... למה אתה לא לוקח לזה בתור נסיעה? אם פעם אחת... כי נסיעה לפניים זה דגיוני, עכשיו תקשיבי. אם פעם אחת... לא, בהחלה שמות עשו לך נעד, זה לא הגיוני, אתה נופל, אתה לא מבין את זה. יבוא יום שאתה תבין שזה יותר לא הגיוני מלנסוע לפניים, ויבוא יום שאתה תבין שלנסוע לפניים זה יותר קשה מלהבין את זה. אני מדבר על המעבר הזה, ברגע שזה עבר מרמת הידיעה לרמת שזה שלך... אני אגלה לך סוד, גם כשאתה נסוע לפניים, אתה לפעמים יכול לאבד שיווי משקל ולהתפול, אתה יודע את זה? ופה? פה, אם תאבד שיווי משקל, אתה תחזור לפה. כי את זה יותר קל לעשות מאשר לנסוע לפניים, כי לנסוע לפניים אתה צריך להתאמץ, להתרכז. פה אם לא תתרכז, תבין את זה. למה אתה לא מבין את זה? כי אתה מרוכז, אתה אומר, רגע, יש או אין? תפסיק להתרכז. מה אתה מתרכז אם יש או אין? חלה, שחרר. מה אתה יודע להבדיל בין יש להם? כאילו, שחרר עד הסוף. אל תתרכז אם יש או אין, כאילו, זה 0% מאמץ. אם תפסיק להתאמץ, תבין את זה. אתה מדבר על ההפך מריכוז. בדיוק, 0% ריכוז. למה אתה לא מבין את זה? אתה אומר, רגע, רגע, זה מקיף, זה אין תכלית. זה לפני, רגע, אני מרוכז, שלא יעבוד עליי, אני מרוכז. תפסיק להתרכז. אני רוצה ליישם את מה שאתה אומר, אבל אני רוצה לקרוא את זה, אז אני קורא את זה בלי להתרכז, בלי לנסות להבין. לא, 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 כשאתה קורא את זה, תתרכז. כשקורית לך הבעיה, תקשיב, עוד פעם, אני אסביר לך עוד פעם, כשקורית לך הבעיה, על הדוגמה, אתה קם בבוקר, אתה אומר לעצמך, מה אני אעשה עכשיו? אני אלך לעבוד או לא אלך לעבוד? לחפש עבודה או לא לחפש עבודה? דוגמה נגיד. תנסה להסתכל על הבעיה הספציפית הזאת מהמשקפיים האלה, זה כמו קח את המשקפיים, תגיד אוקיי, אני מסתכל על הבעיה שלי אם לחפש עבודה או לא מהשכל שלי. בוא ננסה רגע אחד לקחת את המשקפיים האלה ודרכם להסתכל על השאלה. או להוריד את המשקפיים. שזאת הדבר. יעשה את עצמו כבן. מה? כן? יעשה את עצמו כבן. כבן? כן. אילו אם אתה מבחינת העבד, לא דרגת מבחינת הבן. לא, זה נקרא בן שעושה את עצמו עבד. מה? זה נקרא בן שעושה את עצמו עבד. למה? אתה אומר... מה זה עבד? אתה יודע מה זה אמר עבד? מה כתוב? ויש על זה וידאו דרך אגב. בן ועבד. שעבד, הכוונה, שהוא משליך את עצמו לרפש ותית בלי לשאול שום שאלה. שהוא עושה את מעשה עבד. שהוא אומר שהוא עושה את מעשה עבד. נכון, אבל בלי לשאול שום שאלה. זה המהות של עבד, שהוא לא שואל שאלה. אוקיי. כתוב בספר, שעבד... אנחנו גם מדבר על ההפך. שגם יש בחינת של העבד, שיעשה את עצמו כמבין, גם אם הוא לא מבין, שיעשה את עצמו כמבין. כאילו ש... נכון, תראה, אבל בסוף זה רק יעשה את עצמו. לא, בסדר, דרך עבד. נכון, אני מסכים איתך, התחלנו משם, משם התחלנו. למה שיעשה את עצמו? כדי ש... אם תעשה כאילו אתה הולך לעבוד, בסוף אתה תגלה שאתה באמצע עבודה. היה אחד, רצו לפטר אותו, קראו לו קרמר, רצו לפטר אותו. אז הוא אמר, אתה לא יכול לפטר אותו, אני בכלל לא עובד פה. כי הוא כל בוקר בא לעבודה בלי שביקשו ממנו, אז אמרו לו את הפוטה, הוא אמר, אתה אומר, אני בכלל לא קיבלתם אותי לעבודה, אז איך אתה מסדר אותי? זה הפרספקטיבה, שהוא כל יום הולך לעבוד, הוא אומר, אתה לא יכול לפטר אותי, אני בכלל לא עובד פה. כאילו הוא נלחם איתו, לא, לא, הוא בא אומר, תביא את הדוחות, אז הוא מביא לו את הדוחות, אתה כל כאילו עובד. הוא אומר, תקשיב, הדוחות שלך לכל אם אתה מפותר, הוא אומר, איך אתה מפותר, אני לא עובד פה. זו, הנה, זו דוגמה, זה שכל שם בדבר, שהוא מבחינתו היה ממש עובד שם, הוא בכלל לא עובד שם, הוא אומר, אתה בכלל לא עבדתי פה, מה אתה מדבר אותך? אבל הרגע אמרת משהו, אמרת למעשה שזה כמו עבד שמשליך את עצמו בלי שום שאלה. אתה צריך את כל הזוויות, גם זה וגם זה. לא, כאילו, כשאתה אומר לי, יש לך בעיה, אתה קם בבוקר, יש לך בעיה, זה למעשה מה שאתה אומר לי, תשליך את עצמך לבעיה הזאת. לא אמרתי, זה לא אמרתי, לא אמרתי. זה אמרתי לו, לא אמרתי לך. דבר איתך או דבר איתו? מה אתה מקשיב עכשיו לדבר עם אחרים? טוב, עכשיו נעשה...